החיילים והחיילות ששברו שתיקה לא עשו זאת בוואקום. מעשה שבירת השתיקה לא מבקש לנקות את מצפונו של מישהו. מעשה שבירת השתיקה לא עושה נעים לאף אחד. שבירת השתיקה מגרדת, מפחידה, מדירה שינה. מטרתה של שבירת השתיקה היא להביא לשינוי רדיקלי של המצב הפוליטי. לא באופן קוסמטי, אלא מהשורש. זהו אקט של נקיטת עמדה אישית ומוסרית מול התנהלות פסולה, מראשיתה ועד סופה. זהו גם אקט של לקיחת אחריות ולצידו נכונות לשלם מחיר אישי על כך. שבירת השתיקה שלנו היא נגד הכיבוש. שבירת השתיקה שלנו זועקת שהשליטה הצבאית במיליוני בני אדם בפלסטינים במשך עשרות שנים היא דבר פסול מיסודו. שהכיבוש הוא לא משהו שצריך לנרמל או לתקן, אלא לסיים. כי למרות שהוא קיים עשרות שנים, אין לו זכות קיום. ושבירת השתיקה קוראת תיגר על מה שהפך להיות חלק מאיתנו ומהזהות שלנו. תכף כבר 50 שנים.